אוקיי, בהמשך לסרטון הקודם, שאני אשים אותו גם מתחת לתיאור שבסרטון הזה, יש סרטון חלק ראשון שבו הסברתי איך אנחנו מקימים דף נחיתה מתבנית דרך תוסף אלמנטור פרו, ובסרטון הזה אני אסביר איך לעבוד עם הטופס, איך להגדיר את הטופס אחרי שהתקנו את התבנית. אז אני בחרתי את התבנית הזאתי, ויש לנו פה טופס, כמובן הכל מגיע כבר באנגלית, אבל הכיוון של השפה הוא מימין לשמאל, כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה את ה-name מצד ימין, והוא לא מופיע בצד שמאל, כי כבר מותקן אצלנו וורדפרס שהוא בעברית, ורק נשאר לשנות את השמות שלהם, אז אני קצת אעבור על הטופס, צריך להגדיר אותו. כמובן צריך קצת ידע בסיסי קודם בשביל להבין איך מתעסקים עם אלמנטור ואיך הוא עובד כעיקרון, אבל בקצרה אלמנטור הוא מערכת של גרירת אלמנטים ועריכת אלמנטים שבהם ניתן לשנות את הגדלים, צבעים, את הצוגה וכל מיני דברים נוספים. כשעוברים על כל אלמנט ואלמנט נפתח אופציה של עיפרון שבו אפשר, שבו ניתן ללחוץ עליו ואז להגדיר את מה שאנחנו רוצים. אז הנה, לדוגמה, הנה עכשיו, אם אני לוחץ על האזור הזה, הוא פותח לי את הכותרת שאני יכול לשנות אותה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשנות את הטופס. אני לוחץ פה על העיפרון והוא פותח לי את הטופס. כאן בצד ימין יש לי פה את השדות, name, email ו-form. אני לוחץ על ה-name, פשוט משנה את ה-placeholder. placeholder זה מה שנמצא בפנים, אני רושם פה שם, הנה כבר רואים את זה באופן חי, שזה משתנה. ואם אני רוצה שזה יהיה שדה חובה, אז אני מסמן את זה כשדה חובה. הלאה, הבא אחריו, אז אני לוחץ על זה שוב פעם, וזה, כאילו אפשר לפתוח אותם על ידי לחיצה. אז עכשיו אני אפתח את האימייל, ונשנה גם כן את האימייל. אוקיי. ואת הטלפון. עכשיו גם אני יכול לגרור את הסדר שלהם, אם אני רוצה שהטלפון יהיה קודם, או אם אני רוצה רק שיהיה רק שני שדות לדוגמה ולא שדה אחד. טלפון גם בוא נגיד שזה צריך להיות required. required זה אומר שזה נדרש למלא אותו, אם לא הטופס לא נשלח. ויש לנו אופציה גם להוסיף עוד שדות, אם אנחנו רוצים להוסיף שדה נוסף, אז אפשר לחוץ פה הוספת פריט, אוקיי? והוא שואל אותנו איזה סוג של שדה זה, אם זה שדה טקסט רגיל, או שדה של בחירה, למשל יש לנו select, אוקיי? שזה נותן לנו אופציות של בחירה. ואנחנו יכולים לרשום פה בחר. ונגיד נשים פה את השדות, את הבחירות שאנחנו רוצים לעשות, וזהו, אז יש לנו פה כשלוחצים את האופציה לבחור, אוקיי? טוב. בואו נראה פה, יש פה את ה-label, שזה אם רוצים שיהיה לנו את התווית מעל, מעל השדה, אז זה לא נדרש, לא נראה טוב גם כן, עדיף תמיד שזה יהיה בפנים. אנחנו נוריד את הסימון. בקיצור, ככה אפשר להוסיף כל מיני סוגים של שדות, יש פה כל מיני אופציות שאפשר להגדיר את הצבעים והכל, אני לא אכנס לכל זה, אבל אני אעבור בקצרה על כמה דברים שהם חשובים. יש לנו את הכפתור שלח, זה נמצא, זה נקרא submit button, ופה אנחנו יכולים בטקסט לשנות לטקסט שאנחנו רוצים. אוקיי. פה אפשר לשחק עם הגדלים, אוקיי, איזה גודל זה יהיה. אפשר לבחור גם אייקון, אוקיי, כל מיני אייקון,
בדרך כלל שמים אייקון של send, משהו כזה. ובואו נזכור את זה, יש לנו פה את action after submit, אחרי שהטופס נשלח. בואו נוריד אגב סתם את הבחירת אופציה, זה נקרא את זה, אנחנו לא צריכים את זה. אחרי שהטופס נשלח אנחנו רוצים לדעת לאן הוא צריך, לאן הוא ישלח, אז יש פה action after submit. אז הוא ישלח לאימייל, כן? ולאיזה אימייל? מה יקרה אחרי שמישהו ילחץ על שלח? אז ישלח לאימייל, איזה אימייל? במקרה הזה אנחנו פה נשים פה את האימייל שאנחנו רוצים שאליו זה ישלח, את הנושא שאנחנו נדע מה זה, למשל דוגמה פנייה דף נחיתה, ופה לא צריך לגעת בזה. From email גם לא צריך לגעת. בדרך כלל מה שנדרש לעשות זה, אם אתם שולחים, אם זה נשלח מה, אם זה נשלח מכתובת של האתר שלכם, אז זה צריך להיות פה הכתובת של האתר, אחרת לפעמים זה לא מגיע לתיבת הדואר. אז הדיפולט הוא בסדר, אין צורך לגעת בו. From name זה גם בשבילכם שתדעו מאיפה הגיעה הפנייה, אז אפשר להשאיר את זה או לרשום פנייה מדף נחיתה גם כאן. זהו, השאר זה בסדר או לא נדרש, ולוחצים על עדכון. עכשיו יש אופציה של לשנות צבעים וכל מיני דברים כאלה, וזה אפשר לראות בסגנון, אוקיי? ובפילד אפשר לטקסט קולר, אפשר לשנות את הצבע הטקסט, אוקיי? כפתורים, אפשר לשנות את הצבע כפתור, אוקיי? זה הפונט, צבע של התודה. יש פה אגב את ההגדרת תודה שגם אפשר, שגם אנחנו יכולים להגדיר ב-additional options, additional option, ואז יש פה custom message. אנחנו נעשה כן, ואנחנו נרשום תודה רבה, הפרטים נשלחו. אוקיי? פה זה required message, זה במידה ומישהו לא מילא את אחד השדות החובה, אז אנחנו נרשום פה נא למלא שדה חובה. זהו, ונלחץ על עדכון. אוקיי. עכשיו מה שקורה, אם אנחנו נלחץ פה על הצק שינויים, אנחנו נוכל לראות איך זה נראה. אוקיי, אז יש לנו פה את הטופס, אנחנו נמלא. עכשיו זה השם שלי. זה האימייל שלי, וזה הטלפון שלי. רק לשם ההדגמה, נעשה פה שלח. עכשיו אנחנו רואים ההודעה היא קטנה מדי פה למטה, אנחנו לא רואים אותה. איפה שרשום תודה רבה, הפרטים נשלחו, זה ממש קטן, וזה גם בצבע ירוק. אז אנחנו צריכים לשנות את הצבע. אז אנחנו הולכים לסגנון, אוקיי? למסג'ס, success message color, אנחנו נבחר לזה במקרה הזה צבע לבן, כי זה יותר מתאים לרקע, אוקיי? גם error message color שזה יהיה אותו דבר. פונט הוא, נשים אותו על 20 ונלחץ על עדכון. נבדוק שוב, יפה, יותר ברור כרגע. אוקיי? אז ככה מעדכנים את הטופס. אם אנחנו רוצים לשלוח את הטופס לדף תודה אחר, נגיד אנחנו רוצים ליצור דף תודה ספציפי, אז זה גם ניתן לעשות.
פשוט יוצרים דף מתבנית וקוראים לו דף תודה, ובהגדרות, בהגדרות שיהיה לנו כאן, action after submit, יש לנו פה בחירה של redirect, אוקיי? ואז מה שזה פותח לנו, את האופציה הזאת, כן? redirect. זאת אומרת, אחרי שמישהו ישלח, זה גם כמובן הפרטים יגיעו לאימייל, שהגדרנו כאן, וגם זה יופנה לעמוד תודה. בוא נלחץ פה, redirect, פה שפשוט צריך לשים את הכתובת של עמוד תודה שיצרתם. אוקיי? זהו, שיהיה לכם בהצלחה. שוב פעם, מתחת לסרטון יש לכם את הקישור לסרטון הקודם, בו הסברתי איך להתקין את ה... איך מתקינים את הדף נחיתה, את התבנית, וגם את הקישור להורדה של התוסף אלמנטור פרו. בהצלחה. ביי.